שלום לכם תלמידים אהובים שלי, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. אנחנו מתחילים היום במאמר חדש. תפתחו בבקשה את חומרי הלימוד שלנו לפי הקישור למטה, מתחת לסרטון הזה. ולחדשים שהצטרפו אני מזכיר שהשיעורים האלה נועדו עבור אנשים שכבר יש להם את הבסיס של השפה ושרוצים להתקדם ולהגיע לפסגות של אנגלית, להיות למיומנים ומקצועיים בתחום הזה שנקרא אנגלית. זה אומר לדבר יחסית בחופשיות עם אנשים דוברי שפה וגם להבין חומרים שנועדו לאנשים דוברי השפה. לכן בשיעורים האלה אנחנו לוקחים חומרים מקוריים שנכתבו עבור אנשים דוברי אנגלית ואנחנו קוראים את החומרים האלה בצורה מאוד מאוד קפדנית. אנחנו מפרשים הרבה מילים, מפרשים הרבה תבניות דקדוקיות, וזה דורש סבלנות. אז מי שמוכן, אנחנו מתחילים. המאמר שלנו, שאתם פתחתם, אני מקווה, נקרא How to Keep a Conversation Going, 10 Tips for Texting, Dates and More. Keep something going, זה אומר להמשיך את זה. לכן, How to Keep a Conversation Going, איך להמשיך שיחה. 10 tips for texting, dates and more. כלומר, 10 טיפים עבור התכתבות, texting, כן? התכתבות זה WhatsApp למשל. Texting, dates, dating ועוד. ואנחנו צריכים להגיד תודה לסרה רגן. מקווה שאני אומר נכון את השם שלה. אז בואו אנחנו נתחיל. No one likes an awkward pause in the middle of a conversation. Awkward, זה אומר מגושם. Pause, הפסקה. לכן, זה אומר אף אחד לא אוהב את ההפסקה המגושמת באמצע השיחה. ושימו לב ש-no one כבר מכיל בתוכו את המילה לא. כלומר, no one, זה אומר אף אחד לא. לכן, הפועל שבא אחרי זה בא בצורה חיובית. No one likes. זה לא תקין לומר no one doesn't like. לא כמו בעברית. בעברית אף אחד לא אוהב. באנגלית אף אחד אוהב. We've all been there. And if chatting it up isn't your strong suit, you may cringe at just the thought. We've all been there. כולנו היינו שם. We've, זה קיצור של we have, וזה לא אומר יש לנו, אלא have עוזר כאן לבנות את התבנית הזאת. זה נקרא present perfect simple. וזה מתייחס לפעולות שהתרחשו בעבר ולא חשוב מתי. עד היום. כלומר, we've all been there. כולנו היינו שם. לא משנה מתי. עד היום. מי שאוהב דקדוק, תסתכלו, present, perfect, simple. Chatting it up. Chat up, זה בגדול אומר לפטפט, או לדבר, ככה, שיחת חולין, מה שנקרא. Chatting it up, isn't your strong suit. Strong suit, זה אומר תכונה חזקה. זה ביטוי. Strong suit. פה הם שמים את זה בשלילה, פה הם אומרים, זאת לא, אם משהו זאת לא תכונה החזקה שלה. Isn't your strong suit. ואז יש לנו כאן מילה cringe, זה לכווץ פנים, כשאתה לא מרוצה ממשהו. להזעיף פנים, לכווץ פנים. אז מה הם אומרים פה? We've all been there, כולנו היינו שם. And if chatting it up isn't your strong suit, ואם לדבר או לפטפט, זאת לא תכונה החזקה שלך. You may cringe at just the thought. אתה יכול לקווץ פנים רק מהמחשבה. עכשיו, מאיזה מחשבה? מהמחשבה על מה שדיברו עליו במשפט הראשון, שזה awkward pause, שזה הפסקה מגושמת, כן? אז רק מהמחשבה הזאת אתה יכול ככה לקווץ את הפנים שלך. זה לא נעים לך. Keeping conversations going
can be a challenge, especially over text, or if you are just starting to get to know someone. יש לנו כאן פועל שמתפקד כנושא המשפט. באנגלית, כשיש לנו פועל שמתפקד כנושא המשפט, אנחנו מוסיפים לפועל ing, והצורה הזאת נקראת gerund. לכן, keeping conversation going, כלומר, להחזיק או לשמור על שיחה שתימשך, yeah? keep going, זה לשמור שמשהו יימשך, can be a challenge. Challenge זה אתגר. אנחנו קודם כל עוברים על אוצר מילים. Especially, במיוחד, ו-over, אתם יודעים, למילה over, באנגלית יש מלא פירושים. אחד מהם זה בנוגע ל. לכן, כשהם אומרים, especially over text, במיוחד, בנוגע להתכתבות עם טקסט. עכשיו, יש לנו פה ביטוי, get to know. Get to know זה להכיר. Know זה לדעת, get to know להכיר. לכן get to know someone להכיר מישהו. אז בואו נראה מה אומרים. Keeping conversation going can be a challenge, especially over text. להחזיק בשיחות שימשכו, זה יכול להיות אתגר. במיוחד בנוגע להתכתבות. Or if you are just getting to know if you are just starting to get to know someone, or אם אתה רק מתחיל להכיר מישהו. So we asked relationship experts to answer all our questions around conversations, from how to start them to how to keep them going. Experts זה מומחים. אז מן הסתם relationship experts, מומחי יחסים. Asked, בהקשר הזה זה ביקשנו מה. זה לא אומר שאלנו, זה ביקשנו. From to keep them, okay. כל השאר אני מניח שדי ברור, אם יש לכם בסיס בשפה. אז הם אומרים ככה, so, אז. We asked relationship experts, אנחנו שאלנו מומחי יחסים, to answer all, סליחה, ביקשנו ממומחי יחסים, to answer all our questions, לענות על כל השאלות שלנו, around conversations, סביב שיחות, from, how to start them, מה, או בעברית זה החל מה, איך להתחיל אותן, הכוונה שיחות, to how to keep them going, ועד איך לשמור שהם יימשכו, איך להחזיק אותן, את השיחות הכוונה. אז כשיש לכם במשפט תבנית from to, זה אומר מ ועד. דרך אגב, זה גם מתיישם לזמן. אני חיכיתי לך משעה 2 עד 5, I waited for you from 2 o'clock to 5 o'clock. אז אנחנו מתחילים בכותרת הראשונה, getting the conversation started. Get started זה אומר להתחיל. זה יכול להיות start וזה יכול להיות get started. זה די אותו דבר. לכן getting the conversation started, להתחיל את השיחה. זה אותו חוק שכשיש לנו פה getting, יש לנו פה פועל כנושא המשפט. למרות שאין לנו פה ממש משפט שלם מבחינת המבנה של המשפט, אבל עדיין getting started, פועל פה מתפקד כנושא. לכן יש לנו פה gerund, getting, עם ing. והם כותבים ככה, conversations are going to look different depending on who you are talking to and how close you are. But generally speaking, it's always good to have an idea of why you want to have the conversation in the first place.
בואו נעבור על אוצר מילים. Look, בהקשר הזה זה אומר להיראות, זה לא להסתכל. תזכרו לכם, look, להיראות או להסתכל. לפעמים ככה, לפעמים ככה. Generally speaking, generally זה אומר באופן כללי. Generally speaking, אם מדברים באופן כללי. אתם יכולים לזכור את זה כביטוי. In the first place, מלכתחילה, גם כן ביטוי. לכן הם אומרים, conversations are going to look different. שיחות הולכות להיראות שונה, depending on who you are talking to. Depending on, זה אומר בהתאם ל, או, כן, בהתאם ל, או תלוי ב. תלוי ב, למי אתם מדברים. באנגלית זה תלוי במי אתם מדברים ל. To זה ל, נכון? בעברית אנחנו מן הסתם לא נגיד ככה. And how close you are, וכמה קרובים אתם. But generally speaking, אבל כשאם מדברים באופן כללי, it's always good to have an idea. זה תמיד טוב שיהיה לך רעיון of why you want to have the conversation in the first place. רעיון למה אתה רוצה שתהיה לך שיחה מלכתחילה. אז יש פה עוד משהו ששמתי לב. קודם כל, close, בהקשר הזה, זה קרוב. זה לא לסגור. ו-how, אתם יודעים, בשאלות how זה איך, נכון? How do you feel? איך אתה מרגיש? אבל אם זאת לא שאלה, אז how מתפקד בעד כמה, או באיזה מידה. לכן, how close you are, ניתן לתרגם את זה בתור עד כמה קרובים אתם, או באיזה מידה קרובים אתם. אני אחזור שוב על המשפט הזה, ואז תבינו את זה יותר טוב. Conversations are going to look different, depending on who you are talking to, and how close you are. But generally speaking, it's always good to have an idea of why you want to have the conversation in the first place. שיחות הולכות להיראות שונה, תלוי ב... עם מי אתם מדברים, ועד כמה קרובים אתם. אבל אם מדברים בכללי, זה תמיד טוב שיהיה לך רעיון, למה אתה רוצה שתהיה לך שיחה מלכתחילה. Get clear about your own motives for starting the conversation. Couples therapists Alicia Munoz, LPC, explains to MBG. אוקיי, MBG, קודם כל, זה קיצור של האתר הזה, Mind, Body, Brain. מפה לא פשוט לקחנו את המאמר, MBG. ו-LPC זה תואר או הסמכה כלשהי שמי שזה מעניין אותו פשוט שיבדוק, זה לא כזה קריט, זה פשוט איזשהו תואר או הסמכה שיש לה. לכן, עכשיו אנחנו נעבור לאוצר מילים. Get clear. זה אומר, תבהיר לעצמך. Get clear. תבהיר לעצמך. Motives זה מניעים. מוטיבים, מניעים. Motives. עכשיו הבחורה הזאת, אליסיה, היא couples therapist. כלומר, היא תרפיסטית של זוגות. כשיש לנו גרש פה למעלה, אחרי רבים, זה אומר של. אחרי יחיד אנחנו שמים גרש ו-S, ואחרי רבים, כשכבר יש S, אנחנו שמים רק גרש, כלומר, תרפיסטית של זוגות. לכן, get clear about your own motives for starting the conversation. Couples therapist Alicia explains to MBG. תבהיר לעצמך לגבי המוטיבים שלך. עבור תחילת השיחה. תרפיסטית לזוגות בשם אליסיה, מסבירה לאתר הזה, Mind Body Green. עכשיו, רק רציתי לחדד את
תשומת לבכם לחדד את הידע שלכם בקשר ל-your own. מה ההבדל בין your motives, your own motives. Your own זה כאילו שלך עצמך. זה בגדול מחזק את ה-your. אם מישהו אומר, I want, like, I want my own room. זה אומר, אני רוצה חדר שלי עבור עצמי. או ניתן לתרגם את זה גם, אני רוצה חדר רק שלי. אז זה בגדול. זה בגדול מחזק את ה-your, my, his, her וכו'. ואז היא ממשיכה, אליסיה הזאת. Are you motivated by pure curiosity? Curiosity, סקרנות. Pure זה טהור. Motivated בא מהמילה, בא מהפועל. To motivate זה להכניס מוטיבציה למישהו. אבל אם הם שואלים, are you motivated? זה שם את זה בצורה סבילה, בפאסיב. לכן, אם אנחנו מתרגמים את זה לעברית לא נכונה, זה יהיה כאילו, האם אתה מוכנס מוטיבציה? כלומר, האם הכניסו בך מוטיבציה? אבל אם היינו מתרגמים לעברית נכונה, היינו מתרגמים, האם המוטיבציה שלך היא? אוקיי? Are you motivated by pure curiosity? Curiosity. האם המוטיבציה שלך היא סקרנות טהורה? A desire to get to know someone better. Desire זה רצון. רצון להכיר מישהו יותר טוב. A desire to build a stronger friendship. Friendship זה חברות. Stronger זה יותר חזק. למה? כי strong ומוסיפים לזה ER, שזה יותר. אז יותר חזק. כלומר, רצון לבנות חברות חזקה יותר. Do you have a specific goal in mind, like a job interview? Interview זה רעיון, באלף, כשמראיינים מישהו. אז do you have a specific goal in mind? יש לך מטרה ספציפית במחשבה? Like a job interview, כמו רעיון עבודה. Like, בהקשר הזה זה כמו. Like זה אוהב או כמו. When you're clear on your motive, she says, you can be open about it. Motive, זה מניע, כבר היה לנו את זה, motive. When you're clear, וclear זה בהיר, ברור. אז when you're clear, באנגלית אומרים כשאתה ברור, אבל בעברית זה כשברור לך. To be clear on something. זה אומר שברור לך משהו. לכן, when you are clear on your motive, כשהמניע שלך ברור לך, she says, היא אומרת, you can be open about it. אתה יכול להיות פתוח לגבי זה. People will naturally wonder why you are striking up a conversation. And being clear about it from the start creates trust. She says, בואו נעבור על זה. Naturally, באופן טבעי. Wonder, לתהות. כלומר, people will naturally wonder. אנשים באופן טבעי יתהו. כן? כאילו ישאלו את עצמם. Wonder, דרך אגב, זה יכול להיות לתהות, או להתפלא. אז תזכרו את שני הפירושים האלה. Strike up a conversation, זה אומר להתחיל שיחה. תזכרו את זה כביטוי. Strike up a conversation. Trust, אמון. Create זה ליצור, זה בטח אתם יודעים. ו-being, זאת אחת הצורות של be, להיות. כלומר, and being clear about it, זה אומר ולהיות ברור, clear, כאן זה ברור, בנוגע לזה. אז בואו נראה. People, אני דרך אגב במשפט הקודם, פירשתי לכם clear בתור ברור או בהיר. אני רוצה להוסיף שזה גם יכול להיות צלול. כשמדברים נניח על נוזל כלשהו, clear זה צלול.
אז בואו נקרא, people will naturally wonder, אנשים באופן טבעי יתהו, why you are striking up a conversation? למה אתה מתחיל בשיחה? And being clear about it from the start, ולהיות ברור בנוגע לזה מההתחלה, creates trust, יוצר אמון. She says, היא מסבירה. כלומר, הרעיון כאן בעצם שקודם כל אתה מבהיר את זה לעצמך, מה הכוונה שלך, ואחרי זה אתה מדבר על זה עם אנשים שאתה משוחח איתם, כי זה יוצר אמון. For example, if you were reaching out to a CEO on a LinkedIn, you can explain from the get-go that you hope to work together. אז יש פה כמה ביטויים יפים. Reach out, זה אומר ליצור קשר. Reach out to. CEO, זה מנכ"ל. LinkedIn, זה רשת חברתית מקצועית, שאנשים בעלי מקצוע מספרים על עצמם. From the get-go, זה גם כן ביטוי שאומר מההתחלה. אז מה הם אומרים פה? For example, if you were reaching out to a CEO on LinkedIn, לדוגמה, אם אתה היית יוצר קשר עם CEO, עם מנכ"ל ברשת החברתית הזאת, you can explain from the get-go, אתה יכול להסביר מההתחלה, that you hope to work together, שאתה מקווה לעבוד ביחד. עכשיו, אתם יכולים לתהות למה כתוב פה if you were reaching out. אז אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל זה, אם אתם מתעניינים בדקדוק, תסתכלו conditionals. כלומר, משפטי תנאי. Conditionals זה בעצם משפטים עם המילה if, אם. באנגלית יש כמה סוגים, ולכל סוג כזה יש חוקים. אז, ואם עדיין יש לכם שאלות, אתם יכולים, או אתם יכולים להשאיר לי הודעה מתחת לסרטון הזה, להשאיר הערה, ואנחנו נתייחס לזה בסרטונים הבאים. אז אני אסביר לכם בצורה יותר ברורה, אבל אחרי שניסיתם לפתור את זה לבד. עוברים הלאה. Or, if you are on a dating app, simply telling someone you are interested in getting to know them can go a long way. אז אני אוהב את המאמר הזה כי יש פה הרבה ביטויים יפים. Dating app, app זה אפליקציה. אז באנגלית הם בדרך כלל לא אומרים application, הם פשוט אומרים app. לכן, if you are on a dating app, אם אתם באפליקציה דייטינג, אפליקציה את היכרויות, simply telling someone you are interested in getting to know them, פשוט להגיד למישהו שאתה מעוניין להכיר אותם, can go a long way. Go a long way זה אומר יכול לעשות הרבה דברים טובים. Go a long way. או יכול ממש לעזור. זה הכל? Go a long way. עכשיו, נקודה קטנה, אני חושב שהסברתי לכם את זה בשיעורים הקודמים. Them, זה כאילו הם, שאתה מעוניין בלהכיר אותם. אבל פה, לפני כן הם דיברו על בן אדם אחד, אז איך זה יכול להיות? אז התשובה היא, them, זה מחליף את ה-him or her, כלומר אותו או אותה. כדי לא להפלות גברים או נשים, אנחנו באופן כללי אומרים them. No, אבל אם אנחנו ממש מדייקים, ניתן לתרגם them כאן בהקשר הזה בתור להכיר אותו או אותה. אבל באנגלית אומרים להכיר אותם. Okay? אז אני מקווה שהבנתם שוב, אם משהו לא ברור בהסברים שלי, תכתבו למטה בהערות ואנחנו נעבור על זה. אז הם ממשיכים. Being upfront with people about your motives for starting conversations may feel vulnerable, Munoz adds. But others often experience it as clarifying and refreshing. זה משפט יפה. עכשיו למילה השנייה קוראים upfront. אולי לא ביטאתי את זה בצורה ממש ברורה. Being upfront. Upfront בהקשר הזה זה ישיר.
לכן, being upfront with people about your motives, להיות ישיר עם אנשים לגבי המוטיבים שלך, for starting conversations, עבור תחילת שיחות, may feel vulnerable. Vulnerable זה פגיע. יכול להרגיש פגיע. Munoz adds. Munoz מוסיפה. But others often experience it, אבל אחרים לעתים קרובות חווים את זה, as clarifying and refreshing. בתור מבהיר ומרענן. אוקיי? אנחנו בדרך כלל עוברים על המילים בהתחלה, אבל פה כאן רציתי להסביר לכם תוך כדי. אז מה היה לנו פה? היה לנו כאן being upfront, שזה להיות אמיץ, להיות ישיר במשמעות של, כאילו לא להתבייש, כאילו להיות ישיר. May feel, בהקשר הזה, may feel, יכול להיות מורגש, יותר נכון לתרגם את זה, כי feel זה גם להרגיש, וזה גם יכול להיות מורגש בהקשרים מסוימים. May feel, יכול להיות מורגש, vulnerable, פגיע, experience זה לחוות, as, בהקשר הזה זה בתור, למילה as, יש הרבה פירושים, דיברנו על זה, clarifying, זה אומר מבהיר, ו-refreshing, זה מרענן. אז עוד פעם, being upfront with people about your motives for starting conversations may feel vulnerable, Munoz adds, but others often experience it as clarifying and refreshing. להיות ישיר עם אנשים לגבי המוטיבים שלך עבור תחילת שיחות עשוי להיות מורגש כפגיע, עשוי כאילו להיות מורגש פגיע, מונוס מוסיפה. אבל אחרים לעתים קרובות חווים את זה בתור מבהיר ומרענן. It fosters a genuine connection. Faster, בהקשר הזה זה לפתח. למילה הזאת יש עוד פירושים אחרים. Faster, לפתח. Genuine, זה אומר אמיתי. כלומר, לא מזויף. מקורי. לכן, it fosters a genuine connection. זה מפתח תקשורת, כאילו קשר אמיתי. עכשיו, מה זה זה? זה מתייחס לכך שאנחנו ישרים עם אנשים בנוגע למטרות שלנו. אוקיי, חברים, אז אנחנו נסיים פה, זה סוף השיעור, ואם אתם צריכים עזרה ממני, אז יש לכם את כל הפרטים למטה מתחת לסרטון. תודה רבה ולהתראות.